בפרויקט של סגנון חברים, אני החלטתי שכל מופע אני מארח ילד או ילדה גיטריסטים על הבמה. זה פרויקט עד גיל 13. ילד יעשה ככה, הוא בטח בין 20 ומשהו טוב. בפרויקט הבא. למה עד גיל 13? אתם זוכרים את הילד מירוחם שחיפש שזה? אז זה אני הילד. אמרתי, הילד הזה יבוא איתי לבמה, וכל מלא ילדים שולחים לי מהארץ לפייסבוק שלי וידאוים, ואני ערכתי כבר עשרות ילדים, אפילו יש תוכנית בערוץ החינוכית, מקווה שלא יסגרו אותם. זה נקרא אני גיטרה, שבתוכנית הזו אנחנו מארחים ילדים גיטריסטים וגם אומנים שאנחנו עושים את השירים שלהם, אז אפשר לראות את זה שם. אז ככה, אבל בדרך כלל אני מארח רק גיטריסטים. אבל היה איזה קטע שיואב עוז גיטריסט וגל ליברזון הקלידים סימסו לי, אנחנו רוצים להתארח אצלך. אמרתי, בסדר, אני מארח רק גיטריסטים. אבל גל, פסנתרן, כשאני אומר חפירות, תמנע זה כלום. כל יום, אם אתה לא משיג אותי, אמא זמינה. אם אמא לא זמינה, אז אני זמין. וכל יום, SMS. אנחנו באים לשוני ולהגיד לך שלום. אמרתי, חבר'ה, שתכם אני לא אומר. היום אני גם פסנתרן לנגן. הצמד הזה יעלה, נעשה שיר של הביטלס, מחיאות כפיים בראבו וגל ליברזון. אתה יכול להגיד להם לא? בוא נבדוק סאונד. הלהקה. חבר'ה, הם יודעים לנגן, זה לא צחוק. ההורים פה? כן. מצלמים בווידאו? כן. כי בדרך כלל אבא מתעלף או אמא מתעלפת. מוכנים? עכשיו.
בוא. גל הלך. גל, בוא לפה בבקשה. נראה כמה תראה לך עוד. עשיתי לך משהו שמספר לכל הנגנים שבאים. סתם סיפור, זה כל הסיפור הוא אמיתי. אמיתי באמת. כשאני נוסע לחו"ל, אתם יודעים, עם אשתי למשל. אתה יודע שאמא ואבא, מה מעניין את אמא בעיקר? בגדים, קניות, ואבא כלום. אבל אותי מעניינת גיטרות, אז איפה אני הולך? חנויות מוזיקה. אני אולי תחי שעתיים תסתובב ואני נכנס לחנות מוזיקה, זה כאילו אתה מכניס ילד לחנות של צעצועים. אני מוקסם. ואני לא נראה ככה כזה יפה, תייר, ג'ינס, חולצה. ואז אני אומר למוכר, אתה מוכר בבקשה להראות לי את הגיטרה הזאת לנגן עליה? הגיטרה עולה נגיד $1,000. הוא לוקח את הגיטרה של $200, מוציא ומפעיל. כבר עצבן אותי. ואז אני עושה את זה. קח את הגיטרה ונגן את זה. הוא אומר לעצמו, זה פח. הוא מסתובב. ברגע שהוא מסתובב אני עושה את זה. הוא מסתובב, אני ממשיך. ואני מצריך לו את השכל רבע שעה, אתה יודע למה? כי אנחנו לא פראיירים. זהו. שיהיה לכם בהצלחה, אנחנו מודים. תחזרו לי מחר. הדיבור.